שלום לכולם חברים, פה אני נמצא באיזה יישוב, בונים פה בנייה של עין כרמל, זה בנייה יחסית מתקדמת, קבלן שלנו, עבודה עברית, עברי לעניין, אחד, עכשיו אני קראו לי פה לאסוף זבל, לפנות את הכל, מסעי צריכה להגיע, צריך לעשות חרחל בסלעה, ביוב, חשמל, תקשורת, מים, אבל לא לזה הסרטון אני רוצה להראות לכם. פה ירד גשם, כמויות, עוד לא עשו את החלונות, עכשיו כבר עשו, ואז הרצפה והקירות ספוגים במים קצת. אני עכשיו אלך להראות לכם איזה מכשיר חדש שהם קנו במיוחד ליבש את הבית, ליבש את הבית, גם את הרצפה וגם את הקירות, הכל. רק לפני כן אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, ואני אגיד לכם משהו לפני שאני נכנס לבית, תסתכלו איזה בנייה, איזה קירות ישרים. אבל אני רוצה להגיד לכם שיש לנו קבוצת וואטסאפ של חובבים. חבר'ה, לא מהעולם הזה, זה דור חדש, דור חדש של חובבים, זה לא בעלי מקצוע, זה חובבים במסגרות, עוזרים בכל תחום. יש קבוצה כאילו של מסגרות, נטו, עשייה, ופתחנו קבוצת משנה לשאר הנושאים. והם עוזרים, אני אומר לכם הם עוזרים. אז אני אכנס פנימה. שומעים את הרעש? זה המכשיר. זה מכשיר שנקרא מייסטר. למטה. אני צועק יותר בקול, כי לא שומעים טוב. אבל למטה יש מיכל סולר גדול, גדול, אני ראיתי במו עיניי שהם מילאו אותו. שני ג'ריקנים וחצי, 50 ליטר בערך. ופה זה בעצם החלק העליון, זה מפוח. מפוח, הם מזיזים אותו מדי פעם. פה, חבר'ה, אי אפשר לשים את היד. אי אפשר לשים את היד, זה לוהט. זה מייצר חום, אני באמת לא יודע איך זה עובד. אני חושב שיש גופי חימום או משהו, או ברנר, לא יודע מה, איך זה. אבל זה מייבש את הבית בפנים. את הרצפה, את הקירות. פה זה הזדמנות לאחל לכם כל טוב ויום טוב.